יש שתי משחקים מאוד מאוד מפורסמים, דמקה ושחמט. הדמקה, יש שם המלך. המלך שם, אמנם הוא נראה קצת קרח, אתה יודע, הוא לא גבוה וזה, שמים שתיים, אחד דאבל כזה, אבל אתה רואה אותו רץ על כל המתקנים, פא, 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 קורא, שורף, הורג, חורש, הוא לא מפחד באפר, אין אצל חוקים, נוסע באדום, הוא לא רואה אף אחד מסנטימטר. לעומת זאת, אתה רואה את המלך של השחמט, אתה יודע, שמן בטטה כזה, לא זז, ימינה עד שהוא זה ימינה, יש לו משבצת אחד ימינה, משבצת אחד שמאלה, אחד אחורה, אחד, זה מה שיש לו. הוא לא יכול לזוז. כאילו הוא נראה הכי מוגבל מכל החבר'ה שם. אתה יודע, אפילו החיילים הפשוטים, בפעם הראשונה הוא מביא דאבל קדימה. הוא לא יכול, הוא לא יכול רק אחד. אתה יודע למה? הדמקה, בשביל להגיע להיות מלך, הוא עבר תהליך מטורף. הוא בהתחלה יצא מהמקום שלו בזהירות, הסתכל ימינה, הסתכל שמאלה, פתאום הוא רואה איזה שוטר בא לתפוס אותו, טאק, עוצר, הוא מפחד, פתאום הוא רואה שתיים שבננסים לתקוף אותו, טאק, טאק, עוקר את שניהם, בום, בום, עובר מלחמות, שריטות, קירות, עניינים, בום, בסוף הוא נהיה מלך. כזה מלך, כשהוא מגיע למקום הנכון שלו, הוא משם כבר מצליח לטרוף את העולם, כי הוא הגיע לשם בזכות ולא בחסד. אבל אותו שמן בטטה, אתה יודע, שעכשיו נולד מלך, נסיך, מפונה כזה, ילד שמנת, כל היום, אבא תביא לי, אבא נפל לי, תרים לי, אבא תזמין לי את המעלית, אבא קשה לי, ילד מפונה. הוא נהיה מלך, זה מלך זה. הוא יכול להיות מלך בממלכת הג'וקים. זה מה שיכול להיות מלך.